שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס של מנקיז בנושא אקשן סקריפט 3, פלאש, פיתוח משחקים ואפליקציות לאנדרואיד, אייפון וכמובן לפי-סי. אני אופר שלי ואני אביא לכם את השיעור הבא. שלום וברוכים הבאים לחלק האחרון של פרק 3, שבו נציג סוף סוף איך אנחנו עושים את הקימפול למשחק פלאש שבנינו בשלושה שיעורים האחרונים. אז דבר ראשון, אני רוצה שתיכנסו לכתובת הבאה, monkeys.coil/learn/chapter3. כשתיכנסו לכתובת, גם תוכלו להוריד את הקובץ של העריכה שאנחנו עובדים עליו עכשיו, זה בעצם מה שעשינו עד עכשיו, כולל הקוד, כולל הכל. וגם תוכלו להוריד קובץ זיפ, הכולל בתוכו מספר אייקונים שאנחנו הולכים להשתמש בהם על מנת לחבר אותם לאפליקציה שלנו. הם בעצם יהיו האייקונים של האפליקציה. אז על מנת להתחיל לקמפל את זה לאנדרואיד, דבר ראשון שאנחנו הולכים לעשות זה בבמה לשנות את הטארגט במקום שזה היה פלאש פלייר 11.2 להפוך אותו ל-Air for Android. אתם יכולים לראות גם שיש לנו אותו דבר לאייפון, אבל כרגע אנחנו נעבוד על אנדרואיד. דבר שני שאנחנו הולכים לעשות זה ללכת לפייל, Publish Setting, וללחוץ על המפתח שוודי ליד R 3.2, יכול להיות שצריכם זה 3.6 או 3.9 for Android, ללחוץ על המפתח לידו. אוקיי, אז בואו נעבור חלק חלק. עכשיו אנחנו בג'נרל בחלון הזה, אז בואו נראה. דבר ראשון שיש לנו זה output file, הקובץ שבעצם IPK. כמו שאנחנו רואים מקמפלים למחשב, אז יוצא לנו קובץ SWF או קובץ CXC, אנדרואיד בעצם יודע לקרוא APK, זה הסיומת של הקבצים שלו. אז אנחנו יכולים לראות שזה בדיוק אותו שם כמו ה-FLA שלנו, בעיקרון לא צריך לשנות אותו, אפשר להשאיר אותו בדיוק אותו שם של הקובץ עריכה שלנו. אוקיי, אפנם זה כן חשוב, זה בעצם השם שיוצג למי שמתקין את האפליקציה באנדרואיד שלו מתחת לאייקון. אם תפתחו את האנדרואיד שלכם, עכשיו תוכלו לראות כל מיני אפליקציות, אז תמיד מתחת לאייקון כתוב שם של האפליקציה. אז זה בעצם השם. אז בואו נקרא לאפליקציה הזאת Eggbird, אוקיי? אוקיי, הדבר הבא זה AppID. זה דבר קריטי. בדרך כלל מה שעושים זה monkey, זה כותבים את השם בעצם של החברה שלנו, אז לצורך העניין כותב monkeys. נקודה, השם של המשחק. שימו לב, גם לא לכתוב רווחים, אסור לכתוב רווחים. אז אני קורא למשחק Eggbird. ולמה זה חשוב? מה שקורה, אם אני כרגע התקנתי את המשחק אצלי במכשיר, ויום אחרי אני בא להתקין משחק אחר לגמרי בכלל, שה-ID שלו בדיוק זה ל-ID הזה, מה שיקרה הוא ימחוק לי את המשחק הראשון, את המשחק שלי. וזה חשוב לדאוג ל-ID ייחודי שלכם, בדרך כלל שאתם כותבים את השם של החברה שלכם, נקודה, השם של המשחק, זה אמור להספיק. אוקיי, ורז'ון, מה זה הוורז'ון בעצם? מה זה הוורסיה של המשחק? אז כרגע זה לא חשוב, אבל אחר כך שנעלה את המשחק לגוגל סטור, אם אנחנו רוצים לעשות לו אפדייט, לצורך העניין, לא יודע, הוספנו עכשיו איזה עוד שלב או איזה שתי שלבים למשחק אחרי שהעלינו אותו כבר, אבל מנת שנוכל לעלות אותו שוב, אנחנו חייבים לשנות את הוורז'ון של המשחק. אז זה נגיד צריך להיות 1.0.1 בפעם הבאה, אם אני אראה זה עוד פעם, אז 2 וכו'. כרגע נשאיר את זה על 0. אוקיי, aspect ratio. מה זה אומר? זה אומר אם בעצם המסך של המשחק שלי עכשיו הוא לאורך, אם להפעיל את האפליקציה לאורך או להפעיל אותה לרוחב. כמובן שהאפליקציה שלנו היא לרוחב, אז אנחנו נבחר landscape. full screen, תסמנו כרגע. אחר כך נראה לכם מה ההבדל. Auto-Oriented, בדרך כלל אתם לא תתעסקו עם זה, אם כן אתם עושים איזה אפליקציה לבנק או איזה משהו, בדרך כלל לא אמורים להתעסק עם זה, תשאירו את זה בדרך כלל לא לחוץ. Render Mode, אחד החלקים הכי חשובים. חייבים להפוך אותו ל-GPU. אם תשאירו אותו על CPU, אתם תקבלו משחק שעובד לאט, עם לאגים ולא מתפקד הכי טוב. GPU דואג שהמשחק ירוץ חלק. דרך אגב, באייפון בדרך כלל כן מומלץ לכתוב CPU, אבל כרגע שאנחנו מקמפלים את זה לאנדרואיד, GPU זה התשובה. ויש include files שאולי בפרקים הבאים נגיע לעניין שלהם. אוקיי, אז דבר הבא זה deployment. אוקיי,
מה זה דיפלומט ומה זה בעצם הסרטיפיקט, ואתם רואים פסוורד שהוא מבקש. אז אני כבר יצרתי לעצמי קובץ שנקרא P12, כמו שאתם רואים. בעיקרון למה בא הקובץ הזה? הקובץ הזה בא בעצם לשמור, שאם בדעות מישהו פרוץ לנו למשחק, ורוצה אחר כך לעלות משחק דומה לשלנו, שלא יוכל לעשות את זה. אחר כך נגיד לצורך העניין שגוגל רואה שמישהו עלה משחק בדיוק זה לשלנו, היא תבדוק על ידי ה-P12 מי בעצם יצר את המשחק ראשון. זה בגדול מה שזה אומר. אז בואו נראה איך אנחנו מייצרים P12, אולי בפרקים הבאים אני אסביר על זה קצת יותר לעומק, אבל אני כרגע לוחץ קריאט פשוט. פאבלישר נם, כותב מנקיז, את השם של החברה שלי. מנקיז. קאנטרי, מן הסתם אם אתם מישראל, אז זה IL אני מאמין, נכון. פסוורד, אני בדרך כלל כותב 1-2, זה מספיק ודי ויותר בשביל ה... קוד. כמה אנחנו רוצים שנים שהקוד הזה יחזיק, נגיד 25. וכמובן, איפה אני רוצה לשמור את ה-P12. אז כתבתי לו הכל, לוחץ אוקיי, וזה אמור לעבוד. אני כרגע לחצתי cancel כי יש לי כבר P12, אתם לוחצים אוקיי, ופשוט נותן לכם את הכתובת של ה-P12 של עכשיו. אני מכניס עכשיו את הקוד, תמיד לחצו remember password. אוקיי, כרגע אני לא הולך להסביר על זה יותר מדי, אבל תשאירו את זה על device release ב-runtime. כרגע אתם יכולים לעשות את זה get runtime from Android market, מה שזה אומר, זה אומר שהאפליקציה כרגע הולכת להתקמפל בלי ה-R בתוכה. אחר כך שתעלו את זה לחנות, אני מאמין שעדיף שתעשו את האמבדר. אבל כרגע אנחנו לא צריכים את זה. אתם תראו, חלקכם אחרי שיתקינו את האפליקציה, יתבקשו להתקין פעם אחת עוד את ה-R, ואחר כך האפליקציה תמיד תעבוד, גם אחרי שתעשו אינסטול מחדש. כאן מן הסתם זה ללחוץ V, זה אם אחרי הקימפול, זה יתקמפל לתוך המכשיר שלנו אוטומטית. אוקיי. אז הדבר הבא שאני הולך לעשות זה אייקונס, ואני הולך להוסיף אותם. אז כמו שאמרתי בתחילת הווידאו הזה, הראיתי לכם מקום שאתם יכולים להוריד בין את האייקונים האלו. בעיקרון צריך אייקון 72x72, 48x48 ו36x36. עדיף שיהיו מסוג PNG. הדבר הבא זה פרמישן. ובדרך כלל אנחנו נסמן את האינטרנט ואת WackLock. שווקלוק אומר שהמכשיר פשוט לא יתקבל תוך כדי תכנות. כרגע זה לא בדיוק יעבוד כי צריך להכניס איזה עוד תכנות, אבל זה אני אראה בפרקים הבאים. Language לא אמור לעניין אתכם, אבל שמנו את האנגלית שבכל מקרה יהיה. נלחץ אוקיי. ו... נלחץ publish. אוקיי, אז אני רוצה לראות לכם את הקימפול בשידור חי, מה הולך לקרות כרגע. אני הולך לפייל, publish setting. כמובן כל ההגדרות שהגדרתי מקודם הן עדיין תקפות. לוחץ על publish. בואו נראה. טוב, אז בוודאי חלקכם קיבל עכשיו גם הודעה שה-APK מותקן, זה תלוי בגרסת פלאש לכם. אני עכשיו אעבור ל... אנדרואיד 2 שלי שעליו התקנתי את האפליקציה, אתם יכולים לראות את כבר את האייקון של המנקיז ששמנו, של האגברד, לוחץ עליו. ווואלה, יש לנו את המשחק מוכן ועובד מעולה באנדרואיד. כמובן שאפשר לשדרג את האיכות של המשחק והכל דרך ה-FPS, זה בפרקים הבאים אנחנו נלמד את כל הדברים האלה. אבל בינתיים אתם יכולים לראות את האפליקציה הראשונה שעשיתם לאנדרואיד. טוב, אז כמה הסתגרויות בטח של חלקכם לכל מיני דברים שקרו כרגע בקימפו. אז אחד, בטח חלקכם אומר מה זה הלבן הזה שנוצר כאן, אז הסיבה לזה זה בגלל שלא עשינו את האפליקציה על 800x480, אז אחר כך זה באמת היה על כל המסך, זה דבר ראשון. דבר שני, שימו לב שבא...
במה, ב-FLA עצמו, יש לי צל בפרק 3 ובניקוד. סתם שתראו את זה. אתם יכולים לראות שלטקסט יש דבר שנקרא פילטרס ויש לו את הגלו. שימו לב שבאנדרואיד הפילטרים לא תקפים. אתם יכולים לראות את זה, אין כרגע צל כאן בטקסטים הללו. אז לשים לב לזה שפילטרים לא עובדים באנדרואיד. ודבר שני, אם חלקכם רצה שהמשחק ירוץ קצת יותר חלק, אז פשוט מה שאתם צריכים לעשות זה את ה-FPS, זה היה עוד פעם שלוחץ על הבמה, הפרופרציז הרי משתנה למה שקורה בבמה. ה-FPS הייתי משנה אותו ל-60, אפשר גם לשנות אותו דרך כאן. ואז הייתם רואים שהמשחק רץ חלק חלק. דבר נוסף, אם לחלק ממכם שלחצו Publish Setting ו-Publish וזה לא עבד, נסו להוריד את הדרייבר האחרון של המכשיר שלכם, זה אמור לעבוד. זהו, אני הייתי עובר שלי, ונתראה בפרק הבא. שם נלמד כבר על הקלאסים, ונלמד כבר איך עושים מסכים כמו Menu, Help, ועוד. אז נתראה בשיעור הבא, או יותר נכון, בפרק הבא.